שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו כל יום כאן בשש וחצי בערב, משאל עם אל העם, לא לסוקרים, לא למתווכים, לא לפרשנים, אנחנו רוצים רק לשאול ישירות את העם. והפעם, האם לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה הקשה בקורונה? מה אתם אומרים, לפתוח או לסגור? בוא נבדוק, משאל עם, מתחילים. ואנחנו עם נועם סלם, מה שלומך? נועם סלם, קובי סלם. קובי סלם, מה אמרת? אה, אתה רוצה דש לנועם, דש לנועם? עצמה יהודית. נועם שי, צופה ותיק. תגיד לי, אתה בעד לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה בקורונה? לא יודע. לא, מה, לפתוח? לפתוח? דעתך, לא ראש הממשלה, דעתך, לא אתה. אין לי מושג, אין לי ילדים, אני לא יודע לחוות דעה. אבל רוצה לפתוח, אתה אומר, לפתוח? יאללה, שיהיה לפתוח. לפתוח למרות התחלואה, כאילו מחר לפתוח. שיהיה. תגיד, למה? תגיד, למה אתה אומר את זה? סתם לזרוק משפטים באוויר? אני רק רציתי, ראיתי אותך? למה אתה אומר לי לפתוח את מערכת החינוך? אל תגיד סתם, תגיד למה. לא לפתוח. כבר לא יודעים. אז לא לפתוח? לא לפתוח. תחליט, שיגעת אותי, למה לא לפתוח? כי לא יודעים? המורים בסכנה. ילדים לא, ילדים מעבירים את התחלואה. שהוא הבית, אבל כבר נמאס להם, הבית משגע, תפסים על הקירות. תפסים על הקירות. יוקרים, חבר'ה, תודה רבה. אתה לא לפתוח. לא לפתוח, בסדר, אין בעיה. עצרי, עצרי, מה שלומך? מה שמך בישראל? מה שמך, שמך? בת שבע. בת שבע, לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח את מערכת החינוך? זה תגידי, רק זה הכל. לא, אני לא יודעת, לא. לא לפתוח. תגידי רק למה, תסבירי למה, אין בעיה, למה? תזמור אותי. אבל למה לא לפתוח? למה לא לפתוח? למה לא לפתוח? למה לא לפתוח? למה? תחלואה מסוכן. מסוכן לא לפתוח, אה? אבל הילדים מתאפסים על הקירות כבר משתגעים. נכון. אין ברירה, אבל התחלואה לא לפתוח, אה? כן. אז לא לפתוח עדיין. לא, לא. תודה. זהבה, האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח? אני מורה, ומאוד קשה לי. אני מלמדת י' א' י' ב' ואני חושבת שחשוב להחזיר את י' א' י' ב'. אז לפתוח. י' א' י' ב'. אבל ביתך אומרת לא לפתוח. לא, כי אני רוצה... כי אני מפחדת, אני רוצה שהילדים יישארו בבית. כי מסוכן. כן. את אומרת לא לפתוח, את אומרת לפתוח. י"א י"ב, זה בגרות. לא, באופן כללי. באופן כללי לא, באופן כללי לא. אני יודעת, התחלואה היא מאוד מאוד גבוהה. לא לפתוח. אבל מה יהיה, הילדים כבר מטפסים על הקירות. מה יהיה? יש לי ילדים בבית, מסתדרים. אנחנו נמצאים בתקופה קשה, וכולם צריכים לתת שכם, אין מה לעשות. לתת כתף. לתת כתף. טוב, מה ככה, מה אתם עושות פה? איך? פתחו, רוצים לקנות קצת. מה קונים? בדים, לצפירה. את הגעת בירושלים? בני ברק? נתניה. נתניה. היית בנתניה. איזה כיף בנתניה. איך הייתה? ספרי לצופים. עצים, אתה נשתך. יאללה, תודה רבה, כל הכבוד. יפה. מה שלומך? אהלן, מה שלומך? מה שמך בישראל? הדר, אהלן. הדר, תקשיבי, יש פה שאלה מהותית. האם לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה בקורונה או לא לפתוח? תשמע, לא, אמא. אני לא יכולה לדבר. אבל בעצם, דעתך האישית, לא עכשיו. אני חושבת שצריך להתחיל כבר עם איזשהו פיילוט מסוים, משהו. אז תתחיל כבר לפתוח, למרות הכל. משהו לנסות. כן, קדימה. יפה, את מכירה אותה? כוכבת, זה כוכבת. מי זאת? איי, אני גדלתי עליך. יפה, בואי רגע, תלכי, מי זאת? איך קוראים לך? ספיר. ספיר, מה זאת אומרת, לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח? בוודאי שצריך לפתוח. אבל יש תחלואה, מאמא. אז צריך להתחסן וצריך לפתוח. אי אפשר שהתלמידים כבר ישבו בבית, הם לא לומדים, ילדי כיתות א', הם לא יודעים כלום. אי אפשר ככה בכל הזומים. יש בעיה. זה לא מורה או משהו. אל תתחסנו. אבל לא התחסנו. משהו. צריך לנסות. רעיון. עברה שנה. אז לפתוח. חד משמעי לפתוח. מה, את כבר למדת? כבר סיימת? אני כבר עוד שנייה בת 30. 30? את נראית 17. גם את 29, כן? אני לא... את 20... אני בגילך עוד הייתי רווק. גם לי? הנה. את רואה? זה הכל בסדר. אשתי כבר לא. אשתי כבר לא. סליחה, מדהים. אז אתם אומרים עכשיו לפתוח. יצא כבר להתחיל להתאוורר מועדונים, החבר'ה לך לידה. לגמרי. פיילוט, לא הכל, פיילוט, לאט לאט. אתם רוצים כבר דייטינג, שיהיה לכם כבר עם מי להתחתן. כן, כן. טוב, אני שמח מאוד, אתם עזרתם לי מאוד. תודה לך. אני אשאל גם את הבנות שם, כל הכבוד. עדן. עדן, גם לאשתי קוראים עדן. אני יודעת. תגידי, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך, האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח? למרות התחלואה בקורונה, כמובן. אין לי ילדים, זה לא מעניין אותי. לא, אבל דעתך, סתם, אין לך דעה? דעתך. לא. לא לפתוח? מסוכן. כן. ילדים מטפסים על הקירות כבר. בסדר. תפסו. מה את אומרת? שמך? אני... לא. לא, שמך? מה? רק שמך. אין לך שם? שמחה. שמחה זה שם של... יופי. שמחה, את עצמך? כי הדר עכשיו. לפתוח או לפתוח בערך את החסנוך? לפתוח? לפתוח דחוף, די, הילדים שימו אותנו. היא אמרה לא לפתוח חברה שלך. היא... את משנה... טוב, בסדר. הנה, לא יודע כבר. בלבלתם אותי פה. תעצור! מה שלומך, יקירי? איך קוראים לך? דניאל. ד
דניאל, יפה, מה זה, אתה ציירת על עצמך פה. תגיד לי, מה קורה? מעולה, איך אתה? אתה אומר, דניאל, לפתוח מערכת החינוך או לא לפתוח מערכת החינוך? בהחלט כן. אבל התחלואה עולה. מסוכן, לא מסוכן? אין מה לעשות, צריך לחזור לשגרה כמה שיותר מהר. זאת אומרת, לפתוח למרות הכל. בהחלט. אוקיי, אני מודה לך מעומק הלב. תצרי, גבירתי, מה שלומך? טוב, מה שלומך? שמך בישראל? נוי. נוי, את באמת כולך נוי. האם לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה, או לא לפתוח עדיין את מערכת החינוך? אפשר לחכות עוד איזה תקופת זמן. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש. חודש כזה, וזהו, ולקדם. חודש סופי, אבל סופי חודש. כי את כל פעם מעריכה, אומרת חודש ועוד חודש ועוד. זה כזה שהכל ייפתח. דווקא בראשון לאפריל, אבל לא יאמינו לך. זה סתלבטויה. אבל בטוחה לפתוח חודש? לא, עכשיו לא. לא, לא עכשיו. למה לא עכשיו? כי כל מה שעשינו ומה חיכינו, בסוף נחזור אחורה. אז כבר שנה חיכינו. עד כמה? 25, שבוע הבא. מה זה את חיכית? מה חיכית? מה עשית? מה זה חיכית? אני באולם אירועים. אני מנהלת של... את לא עובדת הרבה זמן. עשיתי כל מיני דברים, ובהפקות, ובדבר מזדמנים, חנויות, ציין, דברים ממש בסיסיים. יפים, לא, איזה דווקא חוויה. כן, האמת שכן. אז מה, את רוצה שנצטלם ביחד? איזה יופי, איזה... כל החיים נזכרת. איי, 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 איי. הנה, מערכת החינוך, לא לפתוח, לא לפתוח, לא לפתוח. מה, את עושה קרוב ורחוק. אז בקיצור, את אומרת לחכות. טוב לך בחיים בינתיים. גם עשית איזה וידאו, איזה יופי. ברור, ראיתי. תודה רבה לך, נוי, אז מה יש לך משהו להגיד למסור לעם ישראל? די, שיהיה בהצלחה בבחירות, שכולם יהיו כמה שיותר מרוצים. מה זה חשב אצלך הצלחה בבחירות? שלא ייווצר משהו שבסופו של דבר יש לו כל כך הרבה מתנגדים. זאת אומרת, כרגע... שתייחה, שתייחה לכל כיוון. כן, שלא יהיה תקו. קיצוני. שלא יהיו לא עוד בחירות. תודה רבה, כל הכבוד, למדנו המון ממך, תודה רבה. יצרו! שלום! מה שלומך, גברתי, איך קוראים לך? רגע, שנייה, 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 קוראים לך? וואי, שם, בקצה. שם, רק שם, מה ביקשתי, מה השם? לי עמנואל ולי ליר. עמנואל ו? ליר. ליר, עמנואל וליר, את ראשונה. האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח? גם וגם לא. לא, סתתי לי פרס, נכון. לפתוח או לא לפתוח, מה זה כן ולא? האמת, נראה לי שלא, בינתיים. לסגור בינתיים בגלל התחלואה, לא לפתוח. אבל התלמידים כבר משתגעים. צודק, אבל התחלואה גם גבוהה. הבנתי. עמנואל? עמנואל, תעצרי. עמנואל, תעצרי. עמנואל, לפתוח מערכת החינוך או לא לפתוח? לא. למה? תסבירי ותנמקי ותפרטי. לא יודעת. את אומרת משהו, אז תעמדי מאחורי מה שאמרת. שיפתחו. למה? חברה שלך אמרה לא לפתוח. רוצה לריב איתה? אני רוצה לריב איתך. את אומרת, שיפתחו, למה לפתחו? תסתכלי פה, מה זה? לא, אבל אני לא רוצה... אנחנו רבנו, יש לי משהו, ביקשתי בחלווה. מה קורה לך? לפתוח או לא לפתוח? לא. למה? תגידי רק למה. כי דבקו בקורונה. הבנתי. אבל מה עם ילדים? משתגעים כבר. נכון. אז לא לפתוח? את אמרת לפתוח? גם לא. שתכן לא לפתוח? רגע, אבל נכון, זה לא עולה לאנשים. זה לא, זה רק עולה לטלוויזיה, רואים את זה 400,000 איש. בוא, הנה, הנה, יש לנו. בבקשה. רגע, אבל מה שמך רק תגיד? דוד בן ארי. לפני שאתה אומר לי דבר, אני אשאל אותך שאלה, ואז תגיד מה שאתה רוצה. האם אתה רוצה שצריך לפתוח את מערכת החינוך, או לא לפתוח אותה בעקבות התחלואה? תחשוב טוב שאתה עונה. זה עניין של בעלי מקצוע, לא יודע. מה דעתך? יש אותך דעתך, אתה לא בעל מקצוע, דעתך. יש הדבקות. אז לא לפתוח, תגיד לא לפתוח, למה אתה הולך איתי סחור סחור? רגע לראות מה שקורה בעוד שבוע, שבועיים. זה אופנוע או אופניים? זה אופניים חשמליות. וואו, זה לא נראה. רציתי למסור לכם דבר מאוד. אז קדימה, תמסור כבר. זה חשוב מה שדיברו עד היום. אני כולי אוזן. אני חושב, אני מפקד בשריון ממלחמת יום כיפור. נלחמתי ברמת הגולן, נפצעתי גם. לא נראה. הדרכתי מאות של אנשים. מאמין לך? אני חושב שלפנים משורת הדין, כן. שיש את זה, קיים את זה, כן. מלפנים משורת הדין, כן. צריכים לבטל את המשפט של בנימין נתניהו. תסביר, תנמק ותפרט. למרות שהוא עשה כמה טעויות, לא קלות, אבל אנחנו בני אדם, ובשורה תחתונה, עם כל מה שהוא עשה לעם ישראל ואת החיסונים שהוא הביא במיוחד, אני אומר שצריך לבטל לו את המשפט. אני אעביר את המסר. למי להעביר את זה? לא להעביר את זה או לבית המשפט? אפילו לא. דוד בן ארי זה השם שלי. אתה אומר לבטל את המשפט. מפקד טנק במלחמת... ולא לפתוח את החיסונים ואת החיסונים. בינתיים לחכות לראות מה שקורה לגבי התפוצה של המחלה. אם יבטלו לו את המשפט... אמרת שני דברים. אבל אני חושב שזה מה שצריך לעשות. אמרת שני דברים, לבטל את המשפט ולא לפתוח את החינוך. שני דברים שאמרת. זה אופניים חשמליות. כן. בטוח. כן, כן. זה לא אופנוע. לא. אתה בטוח. זה כמו ארלי דווינסון. כמו. זה חשמלי, זה לא מנוע. בטריה. טוב, בסדר גמור. כל הכבוד. אני מודה לך מעומק הלב.
אבל זה אופניים חשמליות. כן. גברתי, מה שלומך? נהדר. שמח בישראל? יוספה. יוספה, יש לי חבר כמו יוסף. בטח הוא חבר שלך. תקשיבי, יוספה, אני רוצה לומר לך שאלה פשוטה. האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח בעקבות התחלואה בקורונה? מה דעתך? כן. לפתוח. לגמרי, כן. אבל יש תחלואה, אנשים יכולים, מה לעשות? אבל יש אנשים ש... מערכת החינוך שלהם עובדת, כן? שם אין אכיפה, כן? אז את דיברת על החרדים. אני מדברת על איפה שאין, זה כרגע לא משנה איפה זה, כן. את רוצה לפתוח כי כולם פותחים בלאו אחר. לא בגלל זה, ממש לא בגלל זה. בגלל מה? בגלל שאני חושבת שנגרם נזק לילדים, וגם להורים. אבל שלא יהיה לנו אסון בריאותי. די כבר, כן? לא די כבר. הממשלה לא מנהלת את זה כמו שצריך. למה? ככה. טוב, אני לא אתחיל לפרט עכשיו. למה לא? יש לנו זמן, אני פה, יש לי פה עד שבע. אין לי, אין לי זמן, תודה רבה. לי יש זמן. למה, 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 למה לא מנהלת? תסבירי. אנחנו יודעים, אלה הם תוכנית. אני לא יודע. איך להאריך. לא נותנים לרשויות המקומיות סמכויות, כן? להפעיל את מערכת החינוך שהם יודעים מה לעשות, כן? כולם מחזיקים משרד הבריאות והממשלה, מחזיקים בכוח כל מיני דברים שאחרים יכולים לעשות הרבה יותר טוב מהם, כן? ולהקל עליהם נגיד, וזהו, וזה לא נעשה, כן. אז לפתוח ולתפצף. מה? לא לצפצף. לפתוח זה לצפצף. לא, לא, אני לא אמרתי שהם יפתחו כשאסור. כן? מותר יפתחו. אמרתי שצריך לאפשר להם לפתוח, כן? לא לפחד. מה? יש פחד מהמחלה. יש פחד מהרבה דברים. כן, כל הזמן יש פחד מהמחלה, נכון. בסדר. וחוץ מזה יש... אפשר להתגבר את... שלא התחלו. כן, תשמע, אני מקשיבה לאנשים מסוימים שאומרים דברים שהם לרוחי ו... לנפשי, כמו פרופסור עידית מטות, גמזו וכו', וזהו. אז צריך, אבל לא להפר חוק, אי אפשר להפר חוק. אבל יש פה מפרי חוק שנותנים להם להפר חוק. שאלה אישית, שאלה אישית? כן. הכלב שלך התחסן? לא, היא מתנגדת. אוקיי, אז תגידי, למה את צריכה להסתיר את זה? היא מתנגדת. אז עובדים עליה. בסוף היא תסכים. מאה אחוז. יש לנו פרסמות. תודה רבה לך, היית יוספה. איפה זה לא ישודר? אנחנו חוזרים לפרסמות, ומיד אחרי זה עוד שאלות, ונשקלל בסוף את התשובות. נראה לכם מה תל אביב חושבת, האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח. ממש בקרוב פרסמות, ומיד חוזרים. אל תלכו לשום מקום. ואנחנו כאן בנחלת בנימין תל אביב, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו שואלים את העם ולא את הסוקרים של העם. ועכשיו אנחנו עם חברה טובה שלי שהגיעה פה, מה שלומך? אפגנית כמונו. אפגנית? אפגנית, כן. אפגנית פרסי? נכון. צ'ימיקי? רובי סלמתי. למה חד שעורי? עשו בידיים כי אישי לא מרשה. תגידי לי דבר קטן, למה לך? האם לפתוח, מה שמך? שמי סניורה. סניורה זה סניורה סניורה. האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח את מערכת החינוך? אני חושבת שכן צריך לפתוח את החינוך. למרות התחלואה. למרות התחלואה, זה לא קשור לילדים. הילדים לא יכולים להדביק ולא להידבק. וגם ככה יש לנו כבר הפסד מהמערכת החינוך ששנה לא בפועל לא עובדת. צריך לפתוח למרות הכל. לפתוח? ידבקו, לא ידבקו, בעיה שלהם. לא, זה אני לא מאמינה שהם ידבקו, כי ילדים לא יכולים להדביק. רק להידבק. מה, להדביק אולי גם? לא להידבק. אז הכל בסדר. יש לנו קורונה. תראה לי את החדש שקוראים לו קורונה. לא יכול, אני לא... תראה לי אותו במציאות. לא, הוא לא עובר ככה ברחוב. לא, אני לא מאמינה שיש קורונה, זה משהו מעבר לזה. את לא... להרוס את העולם, כן. באמת? את כדי כך? ככה אני חושבת. אוי, זה דברים קשים. איפה את גרה? אני גרה בצפון תל אביב. ולמה, מה את עושה פה? כולה קניות? סתם באתי סיבוב ככה עם החברים. אז את אומרת שאת לא כל כך מאמינה במחלה. לא מאמינה שיש חיידק קורונה. נגיף, נגיף. שפעת אולי יותר חזקה קצת משפעת, שקוראים לזה סוג של קורונה, ורוצים לחסל אותנו דרך החיסונים. למה הוא לא נבדק במשרד הבריאות העולמי? למה מסתירים תמיד 30 שנה, רק בעוד 30 שנה שנדע אותו? יש פה משהו לא מובן, משהו לא מוסבר נכון בתקשורת. הסבירו לנו לא נכון. אני אישית לא עושה, ורבים כמוני לא עושים את החיסון. די. כי עוד חצי שנה יקלו לך עוד חיידק, עוד נוטציה, ישחילו לך עוד חיזר. די. עוד זמבורה. די. את לא מתחסנת אבל? לא. כמה? אפשר לשאול כמה את כמה? קודם כל, אני לא מאמינה במשרד הבריאות. עד כמה? אפשר לתוך... את נראית בת 20, עד כמה? אני, וואלה, אם תהפוך את ה-20, מה יצא? אפס, שתיים, את בת שנתיים. וואלה, מה, בלב שלי אני בת 16.
בפועל? בנשמה ב-18, בפועל 26. אז את לא צריכה להתחסן? שתהיי בת 50 פלוס התחסני. שתהיה בריא. אתה לא צריך להתחסן, אם היית אבל אדם מבוגר. גם לא הייתי עושה. למה? זה נראה לי שרוצים לחסן את הדור המעל 60. הבנתי. לי נראה ככה. מה, כולם משקרים? כל הרבנים הטובים מהעם לא נצחק משקר? אני לא רואה אותו משקר. הוא מביא לנו הוכחות על הוכחות. אבל יצחק? יש עוד הרבה טובים כמוהו. פרופסורים! תשמע, אני מסכים. פרופסורים טובים! אוקיי, בסדר, אני, אל תכעסי עליי. עבדו במשרד הבריאות, אמרו שיש פה משהו מעבר לזה. נבדוק, אנחנו נבדוק את זה. נבדוק את זה, אבל חבר. בטח, תודה לך. מה שלומך? אתה צדיק הגדול. אתה צדיק, מה שלומך? אתה מ-20. אני מכל מקום, אני מאשתי, אני מחברים, אני מהמשפחה. אתה מ-20. אוטוטו. תגידי, יש לך, מה שמך? שמי שלום. שלום, אתה חושב שצריך לפתוח מערכת החינוך למרות התחלואה בקורונה? תחזור על השאלה. האם צריך לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה בקורונה? בהחלט, בצרפת הכל פתוח. אבל מה עם התחלואה? התחלואה תהיה... anyway. זה לא... אין דבר כזה anyway. אבל יודעים להשתמש ולטפל בדברים ביחס למצב שאנחנו נמצאים. אז לפתוח! בהחלט. אמרת לפתוח. בטח. מה, אבל זה לא מסוכן? לא מסוכן? שום דבר לא מסוכן. תראה, כל אדם, כל דבר יש לו את שעתו. ואם אני צריך ללכת, אז זה ככה, מה לעשות? אתה חס ושלום, אתה צריך שעוד הרבה שנים יישאר פה. אני מאמין ש... מה אשתך? מה אמרת אשתך? דבר עם אשתך, אגב. צרפתייה. אלו, ארבון שוקו, מה סבא? סבא, סבא ביה. שום אפל עודד, כמו תוטפל? פטריסיה. פטריסיה, פטריסיה. תוטפל פטריסיה. אתה יכול לשאול את השאלה שאני שאלתי? תשאל אותה, שאל אותה. Est-ce que tu crois qu'il faut ouvrir l'école ici avec le corona? Alors. Oui, c'est urgent. עוברי, עוברי, עוברי זה לפתוח, עוברי. היא אומרת עוברי לעוברי, עוברי. וזה אירג'ון? דחוף. דחוף, אירג'ון, דחוף, ארג'נט, ארג'נט, עוברי. עוברי זה לפתוח וארג'נט זה דחוף. פורקווה, עוברי, פורקווה? למה, למה, למה? פורקו לפארן פויסה לתרוויה. ההורים כבר משתגעים, נכון? לא, ההורים צריכים ללכת לעבוד. ההורים, הייתי קרוב, הייתי קרוב, הייתי קרוב. כן, כן, אבל אתה... בון אפטי. Bon appétit alors. Il y a des corona dans le coron. Alors les bonbons. Les mangerons, les mangerons. Ils mangent. Ils mangent. Ils mangent. Ils méritent qu'ils fassent d'achouf parce que j'aurais besoin de mettre la voda. La voda et même quand que matav olami af makom lo atru et alimudim. Et maintenant biglal que matsu et ils corrim le et את ה... כמו נפל? זה ג'נרציון סקריפייה. זה ג'נרציון סקריפייה. זה ג'נרציון... הקרבה, הקרבה. הקרבה, בדיוק. זה סקריפייז. סקריפייז in English. אבל אין, החיים צריכים להמשיך. תגיד לי, שכולם יעטו מצליחה, ישטפו ידיים והתנהגו בצורה... זה אין בעיה. לא רוצה שתצעק עליי. אז אמרת דברים יפים, כל הכבוד, אקסטרה, קומיל פו, אקסטרה אודינר, מניסיק. חבל, אני לא מדברת. את מדברת אקסלנס, אקסלנס. טוב חברים, תודה רבה לכם. יהיה לך יום טוב. טוב, תודה, שלושה. עצרי! שלום, מה שלומך? מה קורה, מצוין. איך בישראל? מיכל. מיכל, האם את בעד לפתוח את החינוך בישראל או לא? בטח. למרות הקורונה. בעד. אבל הקורונה... יש לי ילדים. אבל הקורונה לא מפחידה אותך על התחלואה? תשמע, התחלואה גם ככה עולה. כן, אין מה לעשות. אין ברירה, אתה רפתור. תראה, התחלואה עולה והתחלואה בנפש גם עולה. זה גם מסוכן, הנפש. כן. אנשים מפחדים נורא. מה, תקראי לחברה שלך, היא רק מצלמת, היא לא מוכן לדבר. בואי נדבר על זה שנייה, איך קוראים לך? לא. מה, למה? מה? היא ביישנית? כן. איך קוראים לה? דפנה. דפנה, בואי, דפנה. דפנה מתוקה, בואי. בואי, דפנה. שאלה קטנה, תהיה מרחוק, דפנה. דפנה, בואי, דפנה. היא נורא קשה. אז אומרת לפתור, מה היא אומרת, דפנה? מה היא תגיד לי? נראה לי שלא. למה? היא פחדנית. כן, גם אני פחדנית, אבל תשמע, די, קשה לנו. כן, רוצים כבר לפתוח, לחזור לחיים. אנחנו רוצים לחזור לחיים, לחזור לשגרה, לא רק אני. מה עם משפחה, ילדים, נשואה? יש שם הכל... נשואה, צריכה להיות... נמצא לזיווג. הכל סגור, אחד נמצא לזיווג. אם יפתחו, נמצא לזיווג. יאללה. מה עם דפנה, כבר התחתנה? לא, יש לה אבל בנצח. דפנה, קדימה, קדימה, קדימה. הלו. כל טוב. מה שמך? קורל. קורל, זאת קורל. קורל. מה את אומרת, קורל, לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח את מערכת החינוך? כן, די, הרגו, הרגו את הילדים. למה? ויש קורונה, יש תחלואה. תקשיב, תקשיב, בוא נעשה סדר. גם אם יש תחלואה, זה
סבבה? הילדים הם בסיכון הכי נמוך. דבר שני, הם משתגעים בבית, גם חברתית, גם לימודית. כל הזום הזה, זה לא באמת מערכת חינוך בעיניי, וזהו, זה דעתי. אבל לא לפחד. לא, ממש לפחד. אל תצעקי, תגידי את שמך קודם. היי, קוראים לי שיראל. שיראל, לאל יש שיר. מה, לפתוח או לפתוח? אני חושבת שיש דברים שהם פחות חשובים מלימודים והם פתוחים, אז זה נראה לי לגיטימי לפתוח. מה עם התחלואה? לא, הילדים ידביקו. פחות! כן, בדיוק, מה ההבדל? אוטובוסים. מה עם אוטובוסים? מה? זה בדיוק אותו דבר, זה כמו כיתה, אתה יושב אחד עד השני, אמנם עם מסכות. ראינו שפתחנו בפעם הקודמת, זה העלה את התחלואה. אני לא חושבת שזה קשור ללימודים או לבתי ספר. לא קשור. הילדים משתגעים, ההורים לא יכולים ללכת לעבוד. אז פתחתם להורים את העבודה, ומה עם הילדים? מה נעשה איתם? איזה ברוך. יש לך ילדים? לא. בוא נזדקה על הילדים. אני אומר, בוא נזדקה על כל הילדים שיש לנו. בוא רגע, סליחה גברתי, בוא רגע. מה שמך בישראל? אמילי. אמילי, לפתוח, בת כמה את? 24. 24, את מדברת בת 7. תודה. בת 7, נכון? מה את אומרת, לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח? בקפסולות. איך עושים את זה? בואי תסביר לי, מה זה לפתוח? בקפסולות, בקבוצות קטנות, ימים מסוימים, נראה לי. לפתוח בקפסולות, זה... מה אתה אומר לי, מה שמך? ישראל אברהם. לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח את מערכת החינוך? לפתוח, חינוך זה דבר... יש תחלואה, מה זה, אברהם? לא משנה, אבל שיעשו קפסולות, שהילדים יוכלו ללמוד. אז לפתוח. מה הם עושים בבית? משתגעים בבית. וואלה, אתה צודק. אז לפתוח. לפתוח. מי הוא? לא, הילדים. כן, אכלו את המקר, הם מזבזים המון כסף. אתה בסדר? אתה ברוך השם בסדר? אני אחרי אירוע מוחי, בסדר גמור. מה היה לך ברוך במוח? היה לי אירוע מוחי. איזה אירוע? לא הזמנת אותי. איזה אירוע היה ולא הזמנת אותי? לא יודע, אני צלצלתי לכם, לא עניתם. מה, אירוע קשה או אירוע שמח? לא, אירוע, הייתי נכה. אני מסתובב עם קנועית, אבל לא... עכשיו אתה נראה לי בסדר, הכל עבר. לא, עדוף לי ללכת ברגל, למה הקנועית לא עושה לי פיזיותרפיה. נראה שעכשיו אתה פיקס. כן, עבר, עבר, הכל עבר, ברוך השם. יובי, אתה נראה טוב. אתה נראה יותר טוב. להתראות, תודה רבה. ביי, ביי. כן, בבקשה. חיכיתי לך. שמך בישראל? דוד משה. דוד משה, משה או דוד? דוד משה, זה שם אחד. גם דוד. דוד משה, מה אתה כאילו אמרת לי מלכה? האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה הקשה? לפי דעתי לא. מדוע? תסביר, תנמק ותפרט. לא לפתוח, משום שעדיין אין לנו 100% בריאות, אז הילדים יותר חשובים לנו. לכן לא לפתוח. הילדים אתה פסיק כבר לקירות. לא לפתוח. עדיף שיהיו בריאים. וישתגעו. כן. אנשים כבר משתגעים מהדבר הזה, אתה מבין? מר מלכה, זה משגע אותם. יש לי 3 ילדים. מה קורה איתם? 3 ילדים ואיך הם? איך עוברים את זה? קשה. אתה רוצה להזדקות עליהם? לא. לא? קשה לך איתם אבל? קשה, אבל מודים לבורא עולם. אז אתה אומר שהכל בסדר. הכל מעולה. איך העבודה, הפרנסה, הכל עובד בסדר? מעולה. יש לך איזה בקשות, מענות, כי שפורם ישראל מקשיב. תמשיכו לאהוב אחד את השני, ככה אנחנו נצא מזה וזהו. אהבת חינם. אהבת חינוך. אין עליך מר מלכה, כל הכבוד, כל מילה בסלע. ליגד אובנות, תודה. תודה רבה. יצרי, שמך בישראל. אורית. אורית, האם לפתוח את מערכת החינוך או לא לפתוח מערכת החינוך? לפתוח את זה, אבל בקבוצות מאוד קטנות ומוגנות. למשל, איך עושים את זה? זה צריך להיות בקבוצות של 6-10. פינצטה, כאילו. לגמרי. אבל הילדים אומללים. מסכנים, אולי יפתח להם כבר, מטפסים על הקירות. כן, אבל לא בלסכן את הבריאות. זה אפשרי, זה לחלוטין אפשרי. אנחנו מוכנים לבוא לנגן להם בהתנדבות, תזמורת סימפונית רעננה. איזה יופי, אתם משהו. אבל מה יהיה? תגידי, לאן אנחנו הולכים? זה נורא. זה פשוט... בטח הרבה הופעות בתקופה הזאת, אולי בזום. אנחנו עושים את זה בזום, ואנחנו עושים את זה בהתנדבות, והצענו את זה גם למערכת החינוך. באמת. זה לא אותו דבר. מה אותו דבר בתקופה הזאת? אבל תשמע, הילדים האומללים האלה גנבו להם שנה מהחיים שאי אפשר להחזיר אותה. ואנחנו חייבים כולנו למצוא את הדרך לתת להם משהו. כי כל הפתרונות האלה הם לא פתרונות. הם לא יכולים להכיל אותם. התחלנו איתם עם 20 דקות, ירדנו ל-5 דקות. אנחנו כולנו צריכים להתגייס לעזור, ומשרד החינוך חייב להפסיק לסגור לנו את הדלת בפרצוף. אמיתי, עודד. כל מילה שלך באה מדם ליבך, אני מרגיש. כן, ואתם נהדרים. אנחנו, מה אנחנו? לא עושים שום דבר טוב. לא, אתם, זה שאתם נותנים לנו במה, להגיד לנו את מה שכואב. זה המינימום. את מה שכואב לנו, כי ברגע שאנחנו... את תראית לי בסדר, את תראית לי שהתגברת על הקורונה כבר. ממש לא. אני כל כך כואב לי הלב שזה לא יתואר. באמת, למה? הנכדים שלי,
יש לך כבר נכדים בגיל כך צעיר? באמת, לא ידעתי, אני לא מכיר אותך. אני לא מכיר אותך. יש לך נכדים שעצובים? יש לי נכדים שצריך למצוא את הדרך לקיים את ה... לדאוג לקיימות שלהם. לא צחוק. אנחנו נעשה את הכל שזה יתגבר כבר, אני אעשה את המקסימום שאפשר. תודה. תודה רבה לך. אנחנו רוצים לעשות את השקלול של כל התוצאות שעשינו. אנחנו ניקח את כל התוצאות, נחבר, המחשב כבר עובד על התוצאות עם אחוזים, לא סתם. ממש אוטוטו, אחרי המעברון תקבלו את התוצאות. מה העם פה בתל אביב חושב? האם לפתוח מערכת החינוך או לא? וכמה בכל צד? מיד תשובות סופיות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו עם תוצאות סופיות ומשוקללות, כאן המחשב חישב הכל, עשינו את כל מה שמנו גבע עושה כל יום, אנחנו עכשיו יודעים תשובות ברורות כאן בתל אביב. ובכן, שימו לב, 59%, שזה הרוב, מה לעשות זה רוב, אומר שצריך כן לפתוח את מערכת החינוך למרות התחלואה. 59% אומרים לפתוח את מערכת החינוך, אולי להיזהר, מסכות, לאט, אבל כן, כן, לפתוח כבר את מערכת החינוך, לפחות 59% כך רוצים, 41% עדיין אומרים, למרות שרוצים לפתוח, תחלואה יותר חשוב מחינוך, יהיו פה בלגנים, אנא, בוא נתאפק עוד שבוע, שבועיים, חודש, לא לפתוח עכשיו. אבל הרוב רוצה לפתוח, 59% זה רוב, רבותיי, מחר נהיה פה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות, כאן, במשאלם, 6:30, ערוץ 20, להתראות.